לדבר על מה המשמעות של אנחנו הולכים למומחה לתקשורת זוגית ולמאמן משפחתי. מה שאני רוצה להראות לכם בעצם שאפשר אחרת. ולמה אפשר אחרת? הרבה פעמים בעבודתנו, לפני הכל זהו, הרי מה כולנו רוצים? אנחנו רוצים... זהו, אוקיי, רואים, כן? נדחפת את הזוגיות האלה בהם. יפה. מי פה בין היושבים מכיר זוגות שחיים כמו זוגיונים שירים את היד? אפשר מתעמדי. כאלה שאחד אף מהחלום השני נהדר. הזוג שהוא מחזיק מעמד אחר, זה אולי הזוג של ניתוח ישיר. חברים, אני רוצה לדבר בעצם מה קורה לנו בעידן הזה. בעידן הזה בעוונותינו, שליש מהזוגות מתגרשים. עוד שליש חיים ביחד, אבל התחתנו בגיל 25, הם מתו בגיל 32 ונקברו בגיל 80. והשליש האחרון, שזה אנחנו נמנים על הזוג הזה, אל תתבלבלו, חיים באושר ואושר עד עצם היום הזה. אבל אני נשאלת השאלה בעצם, למה זה קורה? מה קרה לנו בעידן הזה? הקלות הבלתי נסבלת של החיים. ובואו נראה בעצם מה נהיה. אני אדבר מכיוון המומחה, וכמו שאמרתי בפתיח של 60 שניות, זה ההבדל בין רופא מתחיל למומחה. מומחה זה אומר... מה קרה? 8 דקות תגיד לה. לא, נכון! לא, סליחה. יש לך עוד 8 דקות. ועכשיו יש לך 2 דקות אני אומר לכולם. מה זה? אמרה לי ב8 דקות. חברים, מומחית זה אומר שאני יודעת להסביר מה קורה באמת. אז בואו נראה מה קרה לנו בעידן הזה. כשאנחנו באים לעולם, תסתכלו על העולם, אנחנו באים אומנם לעולם הזה של היום, גם בתוכו למשפחה מסוימת, למדינה מסוימת ולעם מסוים. כל זה יוצר את כל הערבוביה שאנחנו חיים בתוכה. ומה זה אומר? בעידן הזה אנחנו נדרשים לכישורים שלא היינו צריכים אותם קודם. היום מה שאנחנו יודעים הוא רלוונטי להיום. בעוד 2 זה כבר לא יהיה רלוונטי, ובטח בעוד 4 שנים. תסתכלו מתי התחלנו להבין מחשבים כולנו, אולי לפני 10 שנים. היום הילדים שלנו, איפה הם ואיפה אנחנו. עדיין אנחנו בעניינים, אבל אם אנחנו לא נשמור על עצמנו בעניינים, אנחנו יצאנו מהמשחק, מה שנקרא. הלאה. המשפחה החדשה נדרשת לכל כך הרבה כישורים לשרוד את השינויים האלה. החל ממה זה הורות, איך מוכרים בן זוג, איך מתקשרים ביחד, איך עוברים שינויים. לא בכדי העולם הזה עם המון ילדים של בעיות קשב וריכוז. למה? כי אנחנו אין לנו זמן להקשיב לעצמנו. והילדים שלנו הם הפוקוס שלנו. אם אנחנו לא בשקט עם כל הרעש הזה של מסביב, הלחץ להיות התחרותיות, ההישגיות, אנחנו רוצים לדעת, לטעום, לדעת. הכל מהר. הרי בשנייה אני יכולה לדבר עכשיו עם מישהו מהודו, תוך כדי לשלוח SMS, לחייך לילד ולבשל איזושהי ביצה בדרך. כל הכישורים האלה זה המון בשביל אנשים כמונו. אם אתה מבין את ההשתלשלות ומכשיר את עצמך, החיים נהיים יותר קלים. עזבו את המדינה שלנו, שפה אנחנו רואים כל חצי שנה יש משהו חדש. חצי שעה. ויותר מזה, כמה חופרים לנו על כל דבר. כמה זה מאיים ומתיש. את מדברת על אורח חיים, זה האורח חיים שלנו. המציאות היא אינטנסיבית ושואבת אותנו. ובסוף אנחנו צריכים להיות בכל החגיגה הזאת. אז מה קורה, חברים? מה שאומרים לנו תמיד זה מה יקרה לנו על ציר הזמן. אבל אף אחד לא אומר לנו מה אני צריכה כדי לעבור את ציר הזמן הזה בחיים שלנו. התחתנו, איזה כיף, המון אהבה, ואנחנו צעירים, וכולם אומרים תשים לב לזה, ומה עם זה, ואיך תסתדרו, ומה עם קריירה, אנחנו, הכל בסדר, יהיה בסדר. כי העולם שייך לצעירים. מה אם הצעירים אומרים? אני אקח את הירח, אמנם הוא עגול, ואני אהפוך אותו גם למרובע. הכל בידיים שלי. ואנחנו מתחתנים מהסיבות לפעמים הלא נכונות. הסיבה העיקרית היא והרבה סקס. מה שפעם, מה זה היה? זה היה מוקצה. היום זה ברור, חיים ביחד, נהנים ביחד. אני צריך למהר להתחתן. אבל אחרי זה אנחנו אומרים, אוקיי, אם
הגיע הזמן, השעון הביולוגי, האישה לוחצת, מתחתנים. אנחנו מתחתנים, מגיע הילד הראשון. איזה כיף, חיכינו לו. אף אחד לא מכין אותנו לילד הראשון. כן היום מכינים אותנו הכנה ללידה. למה? כדאי ליולדת לדעת מה הולך לקרות, אבל אף אחד לא מכין אותנו להכנה לאחרי לידה. מה קורה לזוגיות ומה קורה למשפחה החדשה. רוב האימהות, ברגע שבא התינוק החדש, הן עסוקות בזה, מתאהבות בו מיד. יתרה מזאת, הן בטוחות שהוא כל כך מסכן שרק היא יודעת לטפל. ואז מתחילים האינטריגות עם הבעל, מה אתה רוצה, ונתה לא עוזרת כל היום בחוץ, כי אני כל היום בבית, מן הסתם 3 ולפעמים חצי שנה ושנה, עד שאני יוצאת מהבית, סופרת את הקירות כל היום, ואת הילד. הסבתות שמפריעות, עשי ככה ולמה ככה, ונמאסתי, וזה נוגע בו, וזה היסטריות אנחנו עם המוצץ, נכון, מרתיחות כל דבר. כל הכישורים האלה מעייפים אותנו, חברים, אתם צוחקים, מכירים את זה. ובשלב הזה, מה קורה לזוגיות שלנו? כשהכנסנו את התינוק באמצע לתוך המיטה, זוכרים את המיטה קודם? מה קרה לנו? לא משהו. הגבר אומר, איפה סקס? חיכיתי 9 חודשים, עכשיו אולי במקרה הטוב אני אחכה עוד 9 חודשים. יש מישהו בבית? והאישה אומרת, מה זה הדבר הזה? חצוף? זה מה שמעסיק אותו? מה עם המשפחה החדשה? ואז אנחנו אומרים, אוקיי, מתחיל הפער, או חדמת הקרע מתחיל פה. התסכולים והכעסים אחד על השני, ולמטה הקרחון גדל וגדל, אבל אנחנו עוד לא מבינים שיש בעיה. אנחנו בוחרים להתעלם, יהיה בסדר, מרחיבים את המשפחה. הכישורים הנדרשים הלאה, משכנתה, לא ידענו ללכת לאוהד, הלחץ, הקריירה, העבודה, ילדים, הבית ספר שדורש מההורים, הלחצים של הבחינות, כל ההורים אומרים, הילד שלי הביא לי 60 בבחינה. חברים, הוא לא הביא לכם 60, הוא הביא לעצמו. בואו נעשה סדר, אבל למה אני אומרת לי? הציפיות שלי מעצמי כהורה, הציפיות של הסביבה ממני כהורה, הילדים שלי רוצה שהם יהיו מוצלחים. כל הלחץ הזה יוצר חוסר שקט, ואני מזכירה לכם, בעיות קשב וריכוז, או בעיות רגשיות אצל הילדים, או ביטחון, או לחץ לפני בחינות. כל זה מגיע מאין, מאיתנו. הלאה. בשלב הזה תראו מה קורה, האימהות באות אחרי יום עבודה, וטיפול בילדים של זה לא לקחו לנו. ובסוף אתה רוצה גם זוגיות, ואז האישה בדרך כלל בשלב הזה רוצה את עצמה, שהיא לא יכולה יותר. עזבו שתכף מגיע משבר גיל 40, משבר גיל 50, ואנחנו רק סביב משברים. מי מכין אותנו לזה? הגבר אומר, אני כבר לא אבא, אני אבא תקנה לי, אוקיי? וחברים, אנחנו גיל הפסע שהוא בפני עצמו. מה אני רוצה להגיד לכם? שימו לב שהציר הזמן ידוע וברור, אבל בכל ציר יש את הבעיות שלו שהוא מייצר בפני עצמו. אם אנחנו לא נגיע למומחה ונכשיר את עצמנו, אנחנו הולכים להיכנס לפלונטרים. ואני אומרת, חבר'ה, אפשר, בואו רק תדעו. אם נדע, נקל את זה. כמו שאישה היום יודעת לאן היא הולכת בלידה שלה, זה לא מקל את הלידה, אבל זה עושה הרבה חיים יותר קלים שאתה יודע. ידע לא סתם הוא שווה כסף. אז גם הזוגיות שלנו יכולה להשתפר, גם הילדים שלנו יכולים להרוויח אותנו כהורים טובים יותר, גם אנחנו לקראת הגיל השלישי בזוגיות שלנו יכולים לשמר על הכל. אם נהיה ערניים ונשפר ונבוא ללמוד, זה הכל. בשביל זה אנחנו הולכים למומחים. בהזדמנות הזאת אני הולכת לחלק לכם שובר מתנה. השובר הוא 2 פגישה איתי חינם ללא עלות. בבקשה חברים, אתכם אני לא צריכה, אתם שליש מצוין. תיתנו אותו רק למישהו שאתם באמת אוהבים וחפצים ביקירות. 2 שהוא ישאל אותי רק שאלות מה קורה, שיספר מהמקום שהוא רוצה, כהורה, כחבר, לפני נישואים, אחרי נישואים, לפני המשבר, whatever, name it. השובר הזה, תזכרו, תיתנו אותו עם השם שלכם באהבה. אני רוצה לסיים בברכת חג שמח, פסח שמח, וחברים תזכרו, הנותן מקבל, ואני מאחלת לכם הרבה בריאות שתצאו לחירות, מעבדות לחירות, וכל אחד מהעבדות שלו.